כן, רוץ. אז בסרטון הזה אני וחבר משחקים במשחק מיוחד. ברוכים הבאים למיינקראפט מצא את הבלוק. אנחנו משחקים עד 5 נקודות, אחד מול השני. בנוסף, אם אתם רוצים לראות את חלק 2, אתם יכולים לגשת לסרטון של שרקי, זה פה למטה בקישור. ובנוסף, אם אתם נהנים מהסרטון, או שאתם תהנו מהסרטון, בבקשה תשקלו להירשם לערוץ. זה לגמרי בחינם, ואתם תמיד יכולים לשנות את דעתכם. תהנו מהסרטון. סנואובלוק, אוי לא. סמות'סטון! אני מנצח אותך! סמות'סטון? זה לחמם קאבלסטון ואז לחמם פוסטון. כן, אוי, של הקריפר! תמות. בסדר, זה לא משנה את זה. כאילו, רק להתקמפר לך על הגופה זה מה שאני יכול עכשיו. רגע, אתה רוצה שלא נגיד אחד לשני מה צריך? או שכן נגיד? כי... נראה לי שנגיד. אוקיי, שם באתי... או שלך תדע, יכול להיות ששיקרתי לך. אגב, אני רק אומר, אני עומד לתת לך זמן, כי אני עומד לשים את הבלוק רק בשנייה האחרונה, כי אני רוצה שיהיה לי זמן להשיג אייטמים. אומייגאד. לא, ותקשיב, אני בעד שאם שתינו מוצאים בלוק, אז שלא, כי אתה יודע, ברגע ששתינו מוצאים אותו, אז מתחיל ראונד חדש. כן. עדיף לנצל את הזמן בשביל למצוא אייטמים. אתה יודע מה? אני אחמם לי את הקאבלסטון. אתה רוצה לתת לישון זריז? אני רוצה לנצח אותך זריז. רגע. נחמם את הקאבלסטון. נחמם את הסטון. רגע, מה הבלוק שלך? תזכיר לי? הבלוק שלי מאוד קשה להשיג, בוא נגיד ככה. הוא לא פשוט. להתחשב בספאם שלנו. אני נעשה לשחק את משחק נחשים. אני אמרתי לך מה הבלוק שלי. אוקיי, טוב, אז אני מוצא אותו עכשיו. לא, אתה רוצה אבל... כאילו... אוקיי. סבבה. אני רוצה להציג לכם את האירוע הכי גדול של הקיץ הזה, מיינקראפט לג'נדס! בתאריך 28/8 זה קורה, תרשמו ביומנים, תסמנו את התאריכים, תעשו הכל בשביל לרשום את זה. נפל לי כל המחשב פה והקריפר הזה. תרשמו בתאריכים, מיינקראפט לג'נדס, האירוע הכי מטורף שהולך להיות בקיץ הזה, ואני הולך להשתתף שם ולנצח. אז רוצו עכשיו להורים, לחברים של החברים שלכם, תחפרו להם, תדברו איתם, כי הקיץ הזה יהיה מלחמה. כל היוטיוברים הכי גדולים, סטינגר, דוד, מרשיבולת, טופסטריקס, ביג בוסט, אדיר טיווי, דניס ואני, טים פלס, כולם הולכים להיות באירוע, ואנחנו הולכים להתחרות ולגלות מי יהיה שחקן המיינקראפט הטוב ביותר. מה יהיה בתוך האירוע? קודם כל יהיה קרבות, תחרות בינינו, בין כולנו, בצורה מטורפת. אנחנו הולכים להזיע אחד על השני, ליצור יריבויות אחד על השני, וכל זה בשביל להחליט מי המנצח. בנוסף, אתם תבואו אלינו לתוך הבמה לשחק ואיתנו. כן, אני הולך לבחור אחד מכם שיקנה את הקישור פה למטה ויעלה איתי על הבמה, ואנחנו נשתתף נגד כל היוטיוברים. אז לכו תחפרו להורים שלכם עכשיו, תגידו להם שאתם רוצים לבוא להופעה, תקנו דרך הקישור פה למטה עכשיו, ובואו נראה אתכם ב-28/8, המופע הכי מטורף, הכי גדול והכי מדהים שיהיה הקיץ, מיינקראפט לג'נדס. בלו סטנד גלאס, מה שלך? שלי די... וואלה, האמת זה אפשרי. אוקיי, האמת היא שלי בסדר. מה שלך? בלו גלאס. אוקיי, האמת היא זה... לא! אוקיי, רגע, מה הבלוק שלך? תגיד, יש לך בעיות זיכרון? בלו גלאס. בלו גלאס. אתה עוד 2 דקות עומד לשאול אותי את זה עוד פעם, נכון? איזה בלוק יש לך? תזכיר לי. דירט. מה? נו, אז תסיים עם זה, למה אתה מחכה? אוקיי. בדקתי בגוגל, בוא נגיד ככה, ובדקתי איפה יש בערך הכי הרבה רדסטון אור, ולא רדסטון דיפ סלייט אור, שזה יותר פופולרי מסתבר, כמו שאמרת. וזה בערך בגובעים של 15 עד 12 כזה? כן, בהצלחה. אתה צוחק עליי. אני לא צוחק עליי. אתה נראה לי. סמות'סטון. יש לך בכלל. כמו הבלוק שלך?
שקיבלת? הקליל בצבע שאני דיימונד אור? בלו וול. אומייגאד. אומייגאד, אוקיי, אני יודע מה לעשות, מה שלך אבל? רגע, מה שלך? לא שמעתי, מה אמרת? בלו וול. בלו וול? ילו בד. אחי, ויש לי כחול, אני פשוט צריך לחפש כבשה וניצח. לא ניצח. ילו בד. כן, זה אמור שאני... וואי, יש פה ילו לידי. מה אם אני אקח הכל? איך תיקח? כן, תיקח את כל הילו שיש. לא, נופל לא, לגרבת. יש לא, אני מת מגרבת. אוקיי. איי, כשהוא מת. לא, למה ירדתי כזה עמוק? אוף עם הרדסטון בלוק הזה עכשיו. אוי יופי, יש פה מים. נכון, שכחתי שיהיה פה מים. איזה יופה, פה. יאללה, אני צריך כבשה. וואי, אני שמעתי עכשיו כמו הגמליאל הזה שצועק אני צריך כבשים. אני צריך רק צבע צהוב, לא? לא, רגע, לא. אתה צריך גם כבשה, לא? כן, או לא. שיש לך כבר וול. יש לי כבר וול, אבל לא מספיק. איפה יש כבשים במשחק הזה? איך אני מספיק? בוא נראה, פה לא טוב, אני גם צריך עוד כבשים. כי... אני צריך כבשים. איך אני משיג את זה? אתה צריך עוד רק בלוק אחד, אני צריך 3 ילו וול. אני לא מוצא כבשה נראה לי. מה, אם אתה בסדר כבשה, אני די אצחק עליך, שתדע. אתה גם צריך למצוא כבשה ואתה לא מצליח. אני לא צריך כבשה, אני צריך למצוא... האמת, אני צריך עוד כבשת לבנה אחת. או וילג', גם אופציה. אוקיי. וואי, יש פה קול, זה טוב לי. כבשה, שושנה. רגע, אתה הצלחת הכל, נכון? כרגע כן. וואו, יש פה קייב ענקית, לא יודע אם מצאת אותה כבר. זה הדבר. אוי, לא. אני לא מצליח. אוקיי, זה לי מצוין. יאיי! אנדסייט סלאב? אוקיי, רגע, זה אמור להיות קל, אנדסייט סלאב? טוב, אני פה עם בלוק די מעצבן, אבל די אפשרי, אבל הבעיה שבגלל שאני באוקיינוס וזה לא טוען לי צ'אנקים, אז אני לא מצליח לצאת ממנו. רגע. הופה. לא נראה לי, אני אספיק גם למות עוד פעם, גם להשיג קל... אוקיי, בעצם יש פה... אוקיי, טוב. ביי, אני פורש של לקרוא. ניצחתי. רגע, אני צריך שתחזור, תחזור שנייה. איפה אתה? תסתכל עליי. לא, הוא סגר, הביא לי בה.